Out of range. האמת, באמת שיר מקפיץ. זה יגיד לזכותו של השיר, אבל לזכותך שהיית חלק מהיצירה שלו. שיר באמת מקפיץ. כן, אז האמת, יש לי שאלה ככה שהיא קצת אישית. איך אתה, ככה בגלל שזה לוקח הרבה זמן עד שפורצים, ואמרת שזה לאט לאט, לא חשבת ללכת אולי בדרך קלה יותר, בדרך של, לא יודעת מה, לחבור למישהו שהוא מפורסם פה בארץ, או כוכב נולד אפילו, דברים שהם יותר קלים? האמת, כן, זה מה שחשבתי, וזה מה שאני מנסה כרגע, לפרוץ פה בארץ, להכיר פה אומנים מפורסמים וכאלו, ואני עובד על זה, לתאם פגישות וכל הלייבלים והדברים האלו, אבל זה עדיין, אתה יודע, עדיין בתנור. זה עדיין לוקח זמן. כן. עכשיו תאמר לי, יצא לך כבר סינגל הרדיו? עדיין לא. אולי עכשיו. אולי. האמת שאני שמעתי ככה ציפור קטנה לחשה לי שכבר משמיעים את השירים שלך בחנויות. כן, דרך אגב, השירים שלי מושמעים ב-18 חנויות, של חנות של חברת סלקשן. כבר זה כמעט חודש אפילו שהם כבר מושמעים שם. וקיבלת תגובות? או שעדיין לא? כן, אנשים די אוהבים את זה. האמת, You Gon' Be My Baby אוהבים, וחלק מהשירים גם. מה זה, את כל האלבום הם משמיעים? כן, ועוד כמה שירים, מיקסטייפים כאלו שעשיתי. יפה, נכנסת, יצא לך להיכנס לחנות שכבר שמעו את השירים שלך? כן, נכנסתי. איך הייתה הרגשה? הרגשה טובה. התחשק לך לקנות פתאום. יפה, תגיד, היו לך הופעות? האמת, הופעתי בבית ספר ובצבא וכמה דברים, והופעתי באות. לפני איזה 2 בערך, היה בבאר שבע פסטיבל מוזיקה בעיר העתיקה, ואני וחברים שלי מדימונה הופענו, והתראיינו גם לחדשות אות. ראיינו אותי, והתוכנית הייתה משודרת בטלוויזיה, אבל באותו זמן לא היה לי אות, אז לא ראיתי. אז לא ראית? לא ראיתי, אבל חברים ראו אותי ואמרו לי, כן, ראינו אותך. טוב, יפה. הנה אנחנו שומעים ככה את הצלצול, שזה אחד השירים, לא? כן. איזה שיר זה? We got the weed. נחמד, אז הוא נכנס לנו ככה לתוך השידור. יפה. אנחנו לצלילי We got the weed נעבור כבר לשיר הבא באלבום. זה שיר מספר 5, וקוראים לו Hope for Good Things. מה זה שיר אופטימי משהו? זה אומר בעברית מקווה לימים טובים. פשוט רשמתי את זה באנגלית גם, כי רוב המילים באנגלית, רוב השורות באנגלית וזה של האלבום, אז אמרתי מה פתאום נרשום בעברית בלי קשר. ואתה יודעת, אם הייתי אומר מקווה לימים טובים באנגלית, זה Hope for Better Days, זה שיר של טופק, אז לא רציתי להעתיק, אז שיניתי את זה ל-Hope for Good Things. הבנתי, אז לשיר קוראים Hope for Good Things, אבל בעצם אתה אומר שמקווה לימים טובים יותר. כן, מסופר על מה שקורה במדינה, שיר רגוע ויפה לרדיו כזה. יאללה, אז בבקשה. תודה, ביי. מקווה לניסים ונפלאות, אני מקווה, אני מקווה, מתפלל לאלוקים שהוריד לכאן סימן לישוע והצלחה, שתביא אושר למדינה, אני מקווה, אני מסתכל על הסגנון שאנחנו חיים ומגיע למסקנה שאנחנו טועים, נוסעים בשבת, לא מפסיקים לזלזל, כבר שכחנו מה מייצג באמת את ישראל. יש הבדל בין העבר אל ההווה, פעם היו עושים הכל בשביל הבורא, היום כל אחד עושה מה שהוא רוצה. באמת, האם ניתן לשנות את מה שקורה? זה לא ידוע, מזה כל יהודי דתי משתגע, היא גם אחיו קורע את מה שאביו נוטע, ואז לפתע נוצרת הדילמה שגורמת לכל הדרמה. הנה עכשיו אתם יודעים למה, לא משנה מה, אנחנו עדיין לא מוכנים להתפשר עם אחד השני, בגלל זה העוני עוד לא מבריא, מה שנשאר זה לחכות ליום טוב שיהיה נקי אחי. מקווה לדברים טובים כאן, מקווה לימים יפים, כן, מקווה לניסים ונפלאות, אני מקווה, אני מקווה, מתפלל לאלוקים שהוריד לכאן סימן לישוע והצלחה, כן, שתביא אושר למדינה, אני מקווה שזה יקרה. עוד יום עובר ולא נשבר, יהודי תמיד שער, לא מסתכל לעבר, כולם חוטאים ולא מבינים שלא נשאר זמן, כי את הגאולה כבר כאן. יש דברים בתוך חיים שלא ניתן למחיקה, כמו לחיות בחיים של שאלה, ואפילו גשם סוער לגרום לשכחה, רק תשובה תענה לשאלותיך במהרה, כי המילים הרטובות אינן סתם שורה שחורה, אלא אמת ולמידה, כי באחרית הימים נזכה לגאולה.
אז אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. אז תזכור תמיד להיות שמח, כי בסך הכל אתה בעולם הזה אורח. אז תזכור תמיד להיות שמח, כי בסך הכל אתה בעולם הזה אורח. מקווה לדברים טובים כאן, מקווה לימים יפים, כן, מקווה לניסים ונפלאות. אני מקווה, אני מקווה, מתפלל לאלוקים שהוריד לכאן סימן לישוע והצלחה, כן, שתביא אושר למדינה. אני מקווה שזה יקרה.